היי לכולם, כאן זוהר מועלם, מאסטרית ומדריכה בינלאומית בתחום הציפורניים בארץ ובעולם. ובשיעור הזה אני רוצה להראות לכם איך אנחנו עושים בנייה בטיפסים ההפוכים. בשיטה בהחלט הולכת לכבוש את עולם הציפורניים בשנת 2024. אז פתיח קצר ומתחילים. BMW, on my way to you. Good at what I do. I'm OMW. Watch me walk away, putting myself on display. 1, 2, 3 a day. I'm on my way, on my way. כמה דברים לגבי השיטה הזאת. השיטה הזאת היא נראית אולי קצת תמימה, לקחתי טיפס, הדבקתי, בום, יש לי ציפורן. יש בה הרבה תיאוריה שממש חשוב ללמוד ולדעת. מי שככה תרצה בהמשך להרחיב יותר על השיטה הזאת, יש לי קורס דיגיטלי מקיף מאוד, שממש עובר על כל השיטה, גם במניקור ולק ג'ל. אם את מתקשה ליצור מבנה אנטומי ולק ג'ל, אם לוקח לך יותר מדי זמן והתוצאות לא נראות טוב, את רוצה לדעת איך עשיתי את זה? הצטרפי למאסטר קלאס אונליין, שלמד אותך את השיטה שהולכת לכבוש את עולם הציפורניים. לק ג'ל ומבנה אנטומי בתוצאה מושלמת שאת רואה כאן, בואי לגלות איך עובדים עם הטיפסים ההפוכים, לינק בביו. אני אשים לכם לינק למטה. אז כך, קודם כל חשוב שתדעו שבשיטה הזאת אנחנו צריכים שיהיה לנו מגוון רחב של טיפסים, כי יש לנו ציפורניים שונות, מבנים שונים, ואנחנו צריכים להתאים את הטיפסים לציפורן של אותה לקוחה. מה שעוד נצטרך, אנחנו נצטרך פנס לד, אוקיי? זה הפנס שאנחנו ממש נקבע את הטיפס באותו רגע שתפסנו אותו, לפני היבוש המתמשך והארוך שנכניס אותו אחר כך למכונה, אבל כדי שהטיפס לא יזוז, אנחנו ממש נקבע באזור מאוד מאוד ספציפי, ורק אחר כך אותה לקוחה תוכל להכניס את היד למנורת שיוף. אז זה ככה שחשוב שתדעו. אז אני רוצה להראות לכם איך אני עושה בנייה ממש ממש מגניבה, עם איזשהו אפקט כזה, כמו איזשהו אקווריום, בכלום זמן, אוקיי? אז ככה, מה שאנחנו עושות, אנחנו מכינות את הציפורן הטבעית לפני, כאן אני פשוט גזרתי קטיקולה, עשיתי מניקור, ואני לוקחת את הבלו סקראב, כמובן, מכין את הציפורן הטבעית, במיוחד לבנות שיש להם הרבה שומן, מנקה טוב טוב, אין צורך עכשיו יותר מדי לקצר את הציפורן, לשייף אותה, להתעסק איתה את הציפורן הטבעית, לא אכפת לי שהיא נשארת שם. שלב הבא, פריימר אחד, סופח שומן עד 60% מהציפורן ומאזן לי את רמת החומציות. כמובן הורדתי שומן וברק כבר, חספסתי את הציפורן הטבעית, ואני מורחת, כמובן, בייס יוניקה, איך אפשר שלא, בייס יוניקה הוא ממש מצמיד לי ומדביק לי טוב טוב את כל החומרים שאני רוצה. אז אני מורחת את הבייס יוניקה, 30 שניות, אני משתמשת איתו כמקשר, 30 שניות מכניסה אותו למנורת יבוש, ברגע שהוא יוצא, הוא יוצר לי שכבה דביקה מאוד, שכל חומר שאני רוצה להדביק, הוא פשוט פאק מדביק לי, מונע התרוממויות, גם לבנות הכי בעייתיות שיש, אני לא זזה בלעדיו. שוב למרוח, להכניס אותו למנורה, רק 30 שניות ולא... מרחתי את הבייס יוניקה לציפורן הטבעית ואני בחרתי להשתמש עם טיפסים מספר 4. יש להם צורה כזאת אובלית, צרה. אני מאוד מאוד אוהבת את הצורה הזאת ואני רוצה לעבוד איתם. ואני בודקת שהוא מתאים לי לציפורן. פה גם יש עניין עם ההתאמה של הטיפסים, אני לא אכנס לזה עכשיו כי זה ממש תיאוריה שלמה, אבל באמת ככה אני בודקת, אני רואה שהוא מתאים, אני אפילו גם אוהבת לדחוף את הקטיקולה איתם לפני שאני מניחה, ושימו לב מה אני עושה עכשיו. אני רוצה ליצור לי אקווריום מגניב, אני לוקחת איזה שהם נצנצים שאתם רוצים, חתיכות כאלה גדולות, אני מאוד אוהבת להשתמש עם הבטל אפקט. אפקט מאוד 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 מיוחד. אני לוקחת את הבייס יוניקה ואני מורחת אותו על הטיפס. שכבה דקה, אין צורך למורח שכבה הבאה. ובמברשת אקוארלה אני לוקחת לי חתיכות ומניחה
צבע כמה שאני רוצה. עדיף לא להעמיס יותר מדי, ככה בשביל הקטע שזה ייראה כזה יפה. ואני מכניסה את זה לבוש של 30 שניות. כדי לסרט את התהליך, אני בוחרת לי מראש כבר טיפסים, מוציאה אותם, בודקת את המידות, שמה בייס יוניקה על כולם, שמה לי תנצנצים, מייבשת את כולם, ואז אני מניחה את האובר ג'ל בפנים, וככה אני פשוט מכינה לי את הטיפסים מראש, וטק טק פשוט מדביקה אותם על הלקוחה, כדי לקצר לי זמני עבודה. לוקחת את האובר ג'ל, אני יכולה כל אובר ג'ל, אני יכולה גם אובר ג'ל בגוון לאט, אני יכולה אובר ג'ל, לאט זה החלבי, אני יכולה אובר ג'ל בגוון ניוד מאוד מאוד יפה, אני יכולה בגוון קובר, כל גוון שאני רוצה ככה ליצור את האפקט מתחתיו, אני יכולה לעשות. שמה לי בכוסית את הנוזל קלינר, אני כבר מכינה לי מראש, לא צריך הרבה, ויעבוד עם המברשת Dimension Art. משפחתי לנו מרימה כדור ומניחה אותו עוד קצת, זה לא כל כך מספיק. מרטיבה מעט את המברשת עם הנוזל ואני מתחילה לפתוח את האובר ג'ל לאורך שאני רוצה, ושימו לב איזה יופי. בשלב הזה אני מדביקה את הטיפס ואני מבקשת מאותה לקוחה להחזיק את הפנס ולקבע. אני מחזיקה את הטיפס והלקוחה מחזיקה את הפנס. אפשר קצת צמוד יותר. ברגע שזה קצת מתקבע, אני יכולה להחזיק בעצמי. טיפ ממש ממש חשוב שאני אתן לכם מהניסיון שלי. שלי באופן אישי זה קרה, ואני בטוחה שמי שעובדת בשיטה הזאת גם לה זה קרה. הפנסים האלה ממש אוכלים מהר את הבטריות, אז כל הזמן צריך לדאוג ולהחליף אותם בתדירות גבוהה, כדי שפשוט בכמה שניות זה יקבע. אז אחרי שהדבקתי את הטיפס, אני הופכת. ואם צריך, אני מסדרת. במקרה הזה, זה יצא לי ממש ממש מדויק. אני לא צריכה יותר מדי. ונכניס ליבוש. כבר עכשיו אני יכולה לראות את היופי שהולך לצאת, את היופי של הציפורניים האלו. מה שאני עושה, אני פשוט מנתקת את הטיפס. זה השלב הכי כיפי שיש, שאני הכי אוהבת. אני בטוחה שגם אתם. ושימו לב. איזה יופי, אוקיי? ממש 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 מדויק. מי שרוצה ללמוד יותר על השיטה הזאת, אני ממש, ובאמת להתחיל לעבוד איתה וליישם אותה, אני ממש ממליצה לכם על הקורס הדיגיטלי. הוא עובר שם על כל הטכניקה עצמה, עם מלא הסברים והדגמות שיעיפו אתכם, כאילו ברמה מאוד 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 גבוהה. מה שעכשיו אני עושה, ממש לשייף. את המסגרת, שימו לב שאין לי פה נזילות באזור הקטיקולה, אין לי נזילות, הכל יושב טוב, רק פה קצת נזילונת קטנה שאני עכשיו אשייף, שיוף צורה, טופ, וסיימתי. אוקיי, תחשבו באיזה זריזות ומהירות אני יכולה להוציא לקוחה, ברגע שאני מבינה את השיטה, ברגע שאני יודעת להניח את הטיפס נכון. אני מנטרלת, פה כבר זה מנוטרל, בגלל שהטיפס חסם את החמצן. אני לוקחת ראש קרווייד, קודם כל לקחתי עם טבעת כחולה, ובעדינות אני עוברת ממש בקטנה מסביב לקטיקולה. שיוף צורה, לוקחת את הצירה צ'אלנג' מלמטה, אני לא נוגעת בכלל, אבל למעלה אין צורך. בלי להתאמץ, באמת, זה כאילו נורא נורא מהיר למי שיודעת לעשות את זה. וככה אני עוברת על כל הציפורניים, ומנקה מלמטה, מסדרת אור מלמטה, כמובן עם הראש קרווייד. ok,
כדי שהשיטה הזאת תצליח, חשוב מאוד להשתמש עם אקריג'לים איכותיים, עם חומרים טובים ואיכותיים. יש הרבה היום בשוק, חלקם ממש ממש טובים וחלקם פחות טובים. אוקיי? אז באמת חשוב לדעת עם איזה חומר אני משתמשת. מה שאני עושה עכשיו, אני פשוט בלוק עוברת ממש בזריזות, בעדינות ומורחת טוב. כמובן משתמשת עם הטופ יוניקה, זה טופ ללא ניטרול, אני מתה עליו, הלקוחות חוזרות איתו בלי שריטות, אבל צריך לדעת לעבוד איתו. אני מערבבת אותו 30 שניות, ממש ככה, אני מנערת אותו, טוב טוב לפני, כי יש לו חומר נגד שריטות, שאם אני מורחת אותו, ככה בלי לערבב, אז יש לי כמו איזה בועות כאלו קטנות. אני מערבבת אותו, מורחת אותו, מחכה טיפה שהוא ייפתח, ורק אז מכניסה למנורת ייבוש. ממש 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 מבריק, מאבשת אותו דקה וחצי ושימו לב, תראו איזה יופי, ממש כמו הגווריום. מהממת. ואני מכניסה ליבוש של דקה וחצי. אז אחרי שהטופ יצא מהמנורה, אני מחכה שהוא יתקרר. אנחנו לא נוגעות בשום פנים ואופן עם האצבע. אחרי שטופ יוצא מהמנורה, יש לנו תמיד נטייה כזאת לגעת פה עם האצבעות, לראות שהוא יתייבש, טעות מספר אחת. לא משנה באיזה חברה את עובדת, תני לטופ קצת להתקרר, ואחר כך תגעי בו, כי את הורסת את פעולת היבוש שלו. אוקיי? אז הוא עדיין ממשיך לפעול גם כשהוא בחוץ. לחכות שהוא יתקרר, ורק אחר כך לשים שמן, לשטוף ידיים, מה שצריך. מרחת. איזה יופי. פרופיל. בלי יותר מדי להתאמץ, אוקיי? בחירת טיפס נכונה. קישוט ממש קליל, יפה, אקווריום פצצה. זה כאילו כמו לק כזה, מגניב וזה קבוע. אז אם אהבתם את הסרטון, תרשמו לי בתגובות. אני מאוד שמחה לקרוא את ההודעות שלכם כל פעם מחדש. אתן גם רושמות לי מה אתן רוצות ללמוד. מי שרוצה קצת יותר להיחשף לתכנים שלי, מוזמנת לעקוב אחריי באינסטגרם. יש לנו גם קבוצת וואטסאפ, ששם אני שולחת סרטונים פעם בשבוע. אתן מוזמנות להיכנס, ואני גם מעדכנת על כל מיני קורסים דיגיטליים שיוצאים, מבצעים, הלכות, ספציפית לקבוצות הוואטסאפ שלי. גם למטה אני אשים לכם את הקישור. תודה רבה ושיהיה לכם בהצלחה.